יונתן קפריזי, השופט הרביעי, מכבי חיפה, בחולצות הירוקות. אין נבדל של פרדה מול קולמה. איזו הטעיה יפה של פרדה. דוידוביץ' שוב מפספס את הכדור הזה. אבל גם עומר גולן לא מצליח להשתלט. אם תשאלו את פרדי. רגע, דבלשווילי מול גולדנברג. ויש כדור עונשין מ-11 מטרים לזכותה של מכבי חיפה. גולדנברג בחור כישרוני, אבל עדיין אין לו את הניסיון הדרוש. ולשבילי בועט פנימה! 1-0, מכבי חיפה בדקה 31. ללבקוביץ' לא היה שום סיכון מול הכדור החזק הזה, גם אבי לוזון יודע את זה. פנדל מושלם, פתח תקווה נאיבית, נאיבית, היא משחקת לא רע בכלל, היא הגיעה לכמה מצבים, משחק שקול לחלוטין. פתח תקווה, מה אני אגיד לך, חסרת ניסיון הפעם, אני לא אוהב להגיד את המילה הזאת, ניסיון, כי אתה יודע, גם שחקנים גדולים וותיקים טועים, אבל פה חוסר ניסיון. אנחנו לא, הגיל לא מעניין, אם אתה משחק טוב, כן? והוא מרגיש טוב עם הגוף שלו, אז כן. רדה עם כדור הקרן, דוידוביץ' שומט! והכדור ברשת! אנחנו בשוויון אחת, סנסוני! משיג את השוויון למכבי פתח תקווה בדקה 43. כדור קרן כזה צריך להיות אצל השוער, צריך להיות אצל דוידוביץ'. הנה הכדור של פרדה עולה, דוידוביץ' מנסה להגיע והכדור יורד מהראש של סנסוני, אולי אפילו ליד שלו? בואו ונבדוק שוב. לא, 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 אין, אין, אין נגיעה עם היד, שער כשר לחלוטין, סנסוני המבקיע, אבל הטעות של דוידוביץ'. אין מה לדבר, טעות של דוידוביץ', טעות קשה, בתוך תיבת החמש, חייב, חייב להגריף את זה. גולסה איבד את הכדור, זו ההזדמנות לדבר על גולסה. חלש מאוד, חלש מאוד, לא עשה שום פעולה חיובית. גולדנברג עם ההגבהה, ושוב דוידוביץ' לא מגיע לכדור הזה, גולן מקדים אותו. מה קורה לדוידוביץ' בכדורי הגובה? את הראשונה כאן, מכבי פתח תקווה, פותחת במחצית השנייה ותוקפת את השער שמימין, ולשווילי. איזה יופי. כדור עכשיו אצל בוקולי, הנה ההזדמנות של גולאסה, אבל לבקוביץ' עוצר אותו. בוקולי. פרד עם הכדור לתוך הרחבה, חמד! איזה גול! 2-1, מכבי חיפה! אנחנו בדקה 55, עידן פרד שהיה מצוין מרגע הכניסה שלו עם פתיחת המחצית השנייה, מעלה את הכדור הארוך הזה לתוך הרחבה. תראו את הסימון של חמד, הרים את היד, פרד ראה את זה וחמד הגיע בתזמון מושלם אל הכדור, הוא מגלגל אותו פנימה, 2-1 למכבי חיפה. גול גדול של חמד, אבל סגירה אלכסונית כל כך גרועה של גולדברג, תראה בשמירה, איזה ליקוי שמירה ענק של גולדברג, היה חייב לחסות את חמד. כדור טוב של ורד, אבל הסיומת יוצאת מן הכלל של חמד. אני חושב שמאז שהוא בא למכבי חיפה, גולסה גבוה, מאז שהוא בא למכבי חיפה הוא שיחק יותר קשר אחורי מאשר מגן ימני, בגלל זה הוא לא בא לידי ביטוי. הייתה לא רעה של גולסה, הוא משחק יותר טוב בחצי השני גולסה, שהוא משוחרר. זנדבר, שוב הכדור הולך לבקל, דמרי וגולן שם, אבל לא מצליחים לפגוש בכדור. הופ, הנה, תראה, יאללה, הופ. הלכנו על ורד. היית, הופ. והנה, דבלשווילי! 3-1, מכבי חיפה! השני של דבלשווילי! זה קורה בדקה השנייה של תוספת הזמן! אולי בפתח תקווה פינטזו על שוויון, אבל הנה, שוב, מהלך התקפה מצוין, מתחיל אצל עידן ורד. ועכשיו אזולאי שם את הכדור אצל דבלשווילי, ודבלשווילי שם את זה ברשת. מכבי פתח תקווה 1, מכבי חיפה 3.
עוד פעם התחיל המהלך מורד, אבל תשמע, עם כל הכבוד למכבי חיפה שעשו גול נהדר, מכבי פתח תקווה זה פשוט בושה וחרפה בחצי השני. הם פשוט עומדים כמו ניצבים ומסתכלים על מכבי חיפה. שהוביל השער השלישי, והנה שריקת הסיום של יפת, מכבי חיפה מנצחת 3-1 את מכבי פתח תקווה.